בפרשה, ככה לוקחים מצווה, לומדים אותה קצת, קצת את הדינים שלה, ככה קצת הרעיון שבה, ככה מחברים זה לפעמים גם בפרשת שבוע, תלוי. אז היום יש לנו מצווה מיוחדת, איסור הלבנת פנים. מכירים את האיסור הזה? כן, יש. השאלה קודם כל אם זה איסור, אם יש איסור כזה, מה האיסור שבו, מאיזה דין מצווה זה קיים, ונלמד קצת על המהות שלה, בסדר? אז בואו תראו אותי קודם כל, איפה זה נפגשים זה בפרשה, בטח אתם מכירים, במקור הראשון שלכם פה בראש הדף, והי כמשלוש חודשים, ויוגד ליהודה וכו', שמה? זנתה? תמה, נכון? ואז אתם בטח מכירים את הסיפור, שהיא מוצאת, והיא שלחה אל חמיה למור. היא לא אמרה, זה אתה. מה היא עשתה? שלחה לו את הפתילות וכו'. היא חשבה על זה לפני כן גם. איך אתה יודע? כאילו, סביר להניח. סביר להניח שהיא תכננה. סביר להניח שהיא מאוד תכננה את זה, לא? אז האמת יש בכלל שאלה גדולה. איך היא יכלה לעשות דבר כזה? לשדל אותו ל... הרי זה לא רק לשדל, כן? קודם כל זה מה שנקרא, אתם רואים, זה בשביל... מפה חזל אומרים שעל אדם ילבין פני חברו ברבים, אפילו אם יוציאו אותו להורג, נכון? עוד מעט אנחנו נראה את הדברים. מה, את כדי כך? יש איזה מצוות מותר למות בשבילה? שלוש. מה הם? שפיכות דמים, עבודה זרה וגילו הרעב. מה פה הלבנת פנים? כשפיכות דמים, זה כל הרעב. זה כשפיכות דמים. מה, עד כדי כך? לא. זה כן. כן, אז באמת צריך להבין, למה חז"ל? באמת, שמו את זה כאילו זה רציחה. עוד רגע נראה, עד כמה רחוק זה הולך. זה היה רוצח את המלכות הגאולה. האם זה רציחה ממש, או חצי רציחה? לא, זה היה כאילו מוציא מיהודה את כל הסמכות שלו אז בשביל זה צריך להתאבד? מותר לאדם להתאבד ככה? זה תלוי. זה תלוי. אז באמת אנחנו צריכים לברר, בסדר? ביחד. אז רש"י במקום באמת כותב, היא מוצאת להישרף. והיא שירחה אל חמיה, לא רצתה להלבין פניו, ולומר, ממך אני מעוברת. אלא לאיש אשר אלה לא. אמרה, אם יודע מעצמו, יודע. ואם לאו, ישרפוני. פשט רש"י, הייתה באמת מתכוונת להישרף? רוצה לקרב את זה? כן, שיהיה סאונד טוב. כן, אמרו לי שזה מאוד משפיע. כן. אני אשים את זה פה. יכולת לתת את זה על החולצה אולי, זה... אם זה לא... אם נביא את זה עד הלך. עכשיו זה לא יכול. אמרו לי שגם ככה זה בסדר. טוב. אז באמת לכאורה על פי פשט רש"י, היא התכוונה באמת להישרף. באמת, נכון? זה לא משחק. כן. נכון? בסדר, אוקיי. מכאן אמרו נוח לו לאדם שיפילו לכבשן האש וילבין פני חברו ברבים. יפה. בא שפתי חכם. האש בוער הייתה מודל. תבינו עוד רגע. ויש לומר, דפירש רבנו תם, בתוספות פרק הזה, מדכתיב היא מוצאת, חסר א', שהוא מלשון ויצאת אש בציון. מה הכוונה? אם כן שמע מנה שהאש היה בוער, ואפילו אחי לא הייתה מודע. וכך פירש מכאן אמרו. מה זה כמו מכאן אמרו? זאת אומרת, מה הוא רוצה לתרץ? מאיפה הוא ידע שהולכים להוציא אותה להורג? היא מוצאת. יפה, מאיפה היא ידע? מוצאת בלי? א', להראות, האש היה כבר... משון להצית. כן, היה כבר דלוך. ככה שפתי חכמים רוצה לו. מגיע תלמוד בבלי, אומר ככה, ואמר רב זוטר בר טוביה, אמר רב. ואמרי לי, אמר רב חנן בר ביזנא, אמר רבי שמעון חסידא, ואמרי לי, אמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בר יוחאי. כל כך חשוב להגיד דבר בשם אומרו. תראו איזה דבר. כאילו משפט קל, אבל עוד רגע נברר אותו. נוח לו לאדם. מה אתה רוצה לשאול? סתם, כולם אומרים שרבי שמעון אמר את זה? כן, המקור זה שכנים. אתה מבר יוחאי או מצפת? מצפת. אתה שכן. שכנות קרובה. נוח לו לאדם שיפיל עצמו לתוך כבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. מנהלן מתמר שנאמר, היא מוצא. זאת אומרת, היא ידע. האש בוער ידע. עכשיו, מה זה הלשון הזאת? נוח לו לאדם. אתה חייב, זה ראוי, זה עדיף, זה הנהגה טובה, מה זה? חיוב מן הדין? אז על זה רגע אנחנו נתעכב קצת.
ואז אני רוצה ללמוד איתכם מדרש להבין את מהות העניינים. בסדר? אז קודם כל נראה את הרמב״ם. תראו פה את הרמב״ם למטה. המוכיח את חברו תחילה, לא ידבר לו קשות. עד שיחלימנו שנאמר ולא תישא עליו. כשאתה בא להוכיח מישהו, אסור לך להוכיח אותו בצורה כזאת שאתה מחלים אותו. הכוונה מבייש. כך אמרו חכמים. יכול אתה מוכיחו ופניו משתנות? אתה יכול להוכיח אותו ברמה כזאת שהוא נהיה אדום, נהיה מבויש וכו'. תלמוד לומר ולא תישא עליו. כל כך חשוב הרגישות הזאת. מכאן. שאסור לאדם להחלים את ישראל, וכל שכן ברבים. זאת אומרת, זה לא רק ברבים. אנחנו לומדים פה, כן, נוח לאדם שיפיל את עצמו כבשן האש, ולא ילבין פני חברו ברבים. אבל גם אחד על אחד, כמובן. גם חשוב. גם חשוב, אסור. אבל תראו, מעניין שהאם יש הבדל בין יחיד, דרך אגב, ל... רבים. רבים, שאלה טובה. מה נחשב רבים? יוד שתיים. שאלה כל כך טובה, יש בזה באמת דיונים. לכאורה צריך לברר מתי באמת תעבור ממש על האיסור, האם זה מול 10, מול 3. בדרך כלל רבים זה 10, פרהס. אבל יש אומרים שבשביל הדבר הזה, כבר יותר מאחד זה נחשב רבים. למה? הוא הולך ומספר לרבים. כי? הוא הולך ומספר לרבים. כן, לא רק הולך ומספר לרבים. כבר ברגע שזה מעבר בינך לבין הבן אדם, מה הוא מרגיש? ברגע שיש עוד אחד, מה הוא מרגיש? הוא לבד או לא לבד? לא לבד. אז כבר מה הוא מרגיש? שהוא נחשף לאחרים. אז באמת יש איזה דיון. מכאן שאסור לאדם להחלים את ישראל וכל שכן מרמים, אף על פי שהמחלים את חברו, אינו לוקה עליו אבון גדול. וזה נחשב איסור לא תעשה, שאין בו בדיוק מעשה. למה אין בו מעשה? הוא לא עשה בזה שום דבר. אין מעשה בידיים. אז מצד דיני מלכויות וכו', לא לוקים על זה, אבל תראו. בגלל שהרמב״ם ראה פתח, שזה לכאורה לא מלכים על זה, אולי תחשוב שזה בסדר, לא כזה חמור. כך אמרו חכמים המלבים פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא, כמו שחז"ל אומרים. דילגתי. כן? אין לו לוקה עבון, עבון גדול הוא. זה הדגש הראשון, צריך שהרמב״ם שלא הדגשתי אותו. למרות שלא לוקה זה עבון גדול, וגם הרמב״ם בא לחזק, אין לו חלק לעולם הבא. לפיכך צריך אדם לזור לו ויש חבר ברבים, בן קטן, בן גדול, זה לא משנה אם הילד בן 6. לא מביישים אנשים ברבים. ולא יקרא לו בשם שהוא בוש ממנו ויספר לפניו דבר שהוא בוש ממנו. כן, אני לא אשכח, יש רב ידוע בישראל. אני לא אספר את שמו. בדיוק בשביל הסיבה הזאת. שאני זוכר שהוא סיפר, בגלל שהוא סיפר אז אני יכול לספר. הוא סיפר זה באיזה דרשה בבית כנסת. אבל אני עדיין לא אזכיר את שמו. והוא סיפר שהוא זוכר ששנים שנים, ואני חושב שהוא אפילו אמר עד היום הזה, זאת אומרת עד אותו רגע שהוא אמר את הדרשה. הוא סתם, הוא תיאר, היה קריאת בר מצווה. ולפעמים ככה אנשים בתום לב, לא בכוונה, מהירים, מתקנים. אז הוא עלה וכו', אחרי זה בדרשה, והוא דיבר דרשה מאוד יפה, והוא גם היה חשוב לו לציין שהוא זוכר ששהוא היה בר מצווה. הוא כל כך התבייש כשהעירו לו, ועל איך שהעירו לו. עד שאולי עד היום, או ודאי שנים ארוכות, הוא לא העיז לעלות לתורה. אנחנו לא יודעים עד כמה רחוק הפגיעות האלה. בטח, וילדים בכלל הם נפגעים מזה. כן, ילדים רגישים מאוד וכו'. סתם זה הזכיר לי פה, סתם כי כתוב בן קטן, בן גדול, זה הזכיר לי ככה את הסיפור הזה. אז הרמב״ם אומר, זה מדיני, זה בתוך משפחת הלבנת פני רבים, לא תישא עליו, חטא, בתוך מצוות התוכחה, אסור להגיע למצב שאתה גורם לו לחטוא, שהוא נכעס וכו'. ספר החינוך, תראו באיזה משפחה זה. שלא לבייש אחד מישראל וזה אבוני, קראו רבותינו זוכרים וכם מלבים פני רבו, פני חברו, סליחה ברבים, ועליו הבא על זה הוא מה שכתוב, הוכח, תוכח את עמיתך ותישא עליו חטא, ואמרו בספרה. מניין שאם הוכחתו אפילו ארבע או חמש פעמים חזור והוכח, שנאמר הוכח, תוכיח. לא סתם כתוב בתורה, הוכח, תוכיח. אתה צריך לחזור כמה פעמים. מה הגבול? יכול אפילו פניו משתנות, תלמוד אומר ולא תישא עליו חטא. אתם בטח מכירים את דברי רבי עקיבא שאמר, אני לא יודע אם בדור שלנו יש מישהו שיכול
מה זה הלימוד שלא תישא עליו חטא? זאת אומרת, עד שפניו השתנו, אם פניו השתנו זה כבר לא טוב. יש חובה להוכיח, ולכן לכאורה, אם אתה יודע כבר בפעם הראשונה, יכול להיות שאין ברירה, האדם שעומד מולך, אין מה לעשות, הוא אי אפשר להעיר. למה? כי הבעיה אצלו. אז יכול להיות שעליך החובה לא, אולי. נגיד לו מילה. עד כדי כך. בא המאירי. אומר דבר מעניין. מה אתם אומרים? צריך ממש לזרוק את עצמנו לאש? זאת אומרת, לא יצויר והיה מציאות כזאת. מה אתם אומרים? הכוונת הגמרא כפשוטו שאתה תיזרק. אני מראים. אני חושב שזה יותר האש. אה? אני לא שומע? זה יותר ניגודיות במה שאני רוצה להוציא ובמה שאני לא רוצה, בין מה כוונתך בזה? אז מה הכוונה שלך בזה? הספק, כאילו הקושי בעצם הפנימי שלי בעצם, מבחינתי זה מבעיר אותי ואני רוצה להתפרץ עליו, ובצד שני אני צריך לצמצם את עצמי באותו רגע. נכון. אז אני שואל, לו יצויה ועכשיו יש כבשן אש? נכון. הדרך שלך להינצל, לקפוץ! אתה קופץ? נראה לי שהמשפט פשוט אומר נוח לו לאדם עצמו, זאת אומרת לבן אדם, התחושה שלו, עדיף לו שעדיף, הוא ירגיש הרבה יותר טוב אם הוא יסרף באש, לעומת אם הוא ילבין פני חברו ברבים. התחושה של אחרי זה היא פשוט נוראית. אז יש אומרים, ולכן אומר המאירי, אחד הראשונים, לעולם מזה אדם שעודים פני חברו ברבים, דרך צחות. מה הכוונה דרך צחות? ללמד אותך, זה גוזמה, כן, בשון חזק, כאילו הגזימו, כדי שתבין את חומרת, באמת, הלשון הזאת, אתה אומר פירוש מאוד יפה, מה הוא? זאת אומרת, נוח לא. אחרי שתעשה מעשה, אם היית מבין מה עשית לבן אדם האחר, אתה היית אומר, וואי וואי, אני הייתי מסכים גם לקפוץ לכבשן האש שלא יעבור. אני אומר, תמרת אתה. אה? אז תמרת אתה. מה הכוונה? היא כמעט מתה בשבילו להבין. אה, תמר, נכון. אז נוח לא לאדם שהפיל עצמו כך אומר, זה בלשון צחות. עכשיו תראו רגע, את שיטתו של השערי תשובה. מכירים את השערי תשובה? מכירים, נכון? הוא לוקח את זה, כמו שאמרתי בהתחלה, רמזתי. עכשיו נראה את זה, את הראשון שאומר כך במפורש. רבנו יונה. והנה אבק הרציחה. אתם יודעים, יש רציחה ממש. ויש אבק הרציחה, כמו שיש עריות, ויש אבק עריות, או לשון הרע, או אבק לשון הרע. זאת אומרת, זה לא ממש האיסור עצמו, אבל זה המעטפת מסביב. שמה. שהיא הרבה פעמים לא פחות. וחכמים לכאורה גזרו גם על זה. אז בואו תראו. הלבנת פנים זה אבק רציחה. למה? אז אתם בטח מכירים את הפירוש הזה, זה אולי המקור. כי פניו יחוו ונס מראה עוד. מה הכוונה? פניו משתנות, אף כמו שאני אומרת. פניו משתנות. כמו דומה אל שאדם יוצא. מאבד דם, איך אדם נראה, אותו דבר. וכן אמרו רבותינו זכרונם לברכה, והשנית, כי צער הלבנה מר ממוות. אתה התחלת להגיד קודם, התחושה הנפשית. מה אדם חווה בנפש שלו פנימה? מר ממוות. אדם לפעמים מעדיף למות. מהביוש, ממה שראו עליו, ממה שאומרים עליו עכשיו וכו'. כן, אמרו רבותינו זוכרים לברכה, לעולם יפיל אדם עצמו כבשן האש ועל ידים פני חברו ברבים. ולא אמרו כן, בשאר עבירות חמורות. אכן דמו, סליחה, אבק הרציחה, אלא רציחה. וכמו שאמרו כי יהרג ולא ירצה. אז איך פוסק רבן יונה? אתה צריך להיכנס לכבשן האש? כן. כן? זה אחד משלוש הדברים שצריך, שכתוב. זה רצח. בדיוק. לא כמו המאירי, דרך צחות. מה פתאום? זה מול זה, קפוץ! כפשוטו. ולמדו את זה מתמר, כמו שראינו, שהיא לא גילתה כי הייתה הרה מיהודה, שלא להלבין פנה. זאת אומרת, למדו מתמר, לא הנהגה יפה. אז נכון, הרמב״ם מנה את זה כלב. ספר חינוך מנה את זה מלב. אחד מהלבים, זה בתוך משפחת, לא תישא עליו חטא וכו'. אז זה חמור, אבל לא לוקה על זה, אבל אבון גדול. אז זה נשמע כאילו הרמב"ם, מה יאמר? שצריך לקפוץ או לא לקפוץ? אני לא בטוח. אבל השערי תשובה, רבנו יונה, לוקח את הדברים עד הקצה האחרון.
בא התוספות, זה תוספות מאוד מעניין וככה... נוח לו לאדם שיפיל עצמו לתוך כבשן האש. כדאמרו בפרק הזה, כל היהודים לגיהנום עולים חוץ משלושה. כן, זה כל כך חשוב. אחד מעיניי ומלמין פני חברו בערבים. זאת אומרת, זה כל כך חמור. נאמרו על זה דברים קשים. וזה מה שאני עוד רגע, כן, השאלת בירור שלנו, אחרי שבירנו קצת הדינים, מה כל כך חמור? מה כל כך קשה? אז ראינו. זה כמו רציחה. איזה מר ממוות. איזה ביור. לעמוד מול זה, זה אתה מעדיף את זה. אתה מעדיף למות מאשר להתבייש. מרגישים ככה? מה אתם מעדיפים? למות או להתבייש? להתבייש קצת. להתבייש. אז מה אומר רבן יונה? יש הרבה שהיום מסכימים למות בזבור. יכול להיות שהיו מסכימים. בשביל במקום... אז עוד מעט נראה באמת מדרש, שאני רוצה ללמוד איתו ככה, בגלל זה קצת רצתי איתכם במקורות, אני יודע, ואז אני רוצה להתעכב איתכם על מדרש. אבל קודם אני רוצה להסכם איתכם רגע איזה תוספות בפני יהושע. ממשיך התוספות אומר, ואומר, נע מנוח לאדם שיבעול ספק אשת איש, ועל יביא פני חברו ברמים, מנע לנו מדוד, ונראה היידה לא חשיב, זה סוגיה נוספת, אני רוצה להתרחב אליה. בהדה ג' עבירות שהם אומרים, אין עומדים בפני פיקוח נפש, עבודת כוכבים, גילוי עריות ושפוך דמים. סליחה, לא קראתי נכון. ונראה היידה לא חשיב לב, בהדה ג' עבירות, למה? או שואל התוספות, זה החלק שאני רציתי להתעכב אתכם, החלק הזה בתוספות. שואל התוספות, למה לא מחשיבים את הבנת פנים כאחד משלושת העבירות שמה צריך? להכניס עצמו לכבשן האש למות, יהרג. נכון? ואל יעבור. הרי אם זה אבק רציחה, כמו שאומר רבן יונה, למה לא הכניסו את זה? שכתוב. על לא ג' דברים, על ד' דברים, אומרים יהרג ואל יעבור. שפיכו דמים, עבודה זרה, גילו עריות, ו... על בנת. אז זה מקשה על הדרשה של חכמים. מקשה? אומר התוספות, משום דעבירת הבנת פנים אינה מפורשת בתורה, ולא נקט אלא עבירות המפורשות. זאת אומרת, מה הכוונה? אם זה היה כתוב בתורה במפורש, ולא ברמז בסיפור שתאמר, זה היה אחד, הייתם כבר מכירים, לא היה דבר כזה ג' דברים שאומרים יערב ויעבור, זה היה בכל בית, ד' דברים שעליהם אומרים, יערב ועל יעבור. מה זה? זה נפל מה שנקרא על משהו טכני. כן? נפסל על קטנות. אבל באמת, זה חמור. כל כך חמור, שעוד לא מצאו משהו שייכנס תחת הכותרת של דברים שיהרג ויעבור. יש רק דבר אחד, שכמעט נכנס לצלחת הזאת. כל כך חמור הבנת. מגיע פני יהושע. מי זה פני יהושע? אחרון, ראשון? כן, אחד האחרונים. אחרונים. יש מחשבים אותו כחצי ראשון. אבל הוא מהאחרון. צריך פה איזה אחרון קצת ל... כן, זה ממש חבל על הזמן. תראו איזה יופי. אמנם עכשיו, שהתירו לו חכמים, אין זה מאבד עצמו לדעת. אומר הפני יהושע, אם תעשה את זה, אתה לא נחשב מתאבד, שזה אסור. למה לא? כי מה? כי התירו לך חכמים. שהרי לדעת המקום ודעת חכמים עושה כן. יש לו מי לסמוך. אלה הדלולה שמלבין חמור כל כך לא התירו לו חכמים לאבד עצמו. איך חכמים יכולים לאפשר לאדם למסור את החיים שלו? הרי כתוב, וחי בהם. וזה לא אחד מגיע מן עבירות. זה לא כתוב, נכון? אז איך אפשרו לו? תראו את גודל החומרה שמייחסים לזה. רציתי להראות לכם, יש פה שיטות שונות, כן? ודאי. שהמאירי אומר זה לא כפשוטו, אתה לא צריך למסור את עצמך, נכון? הצד הקיצון שני אומר רבן יונה, תמסור. הפני יהושע זה כנראה משהו פה באמצע. אתה לא חייב, אבל אם אתה רוצה, אתה יכול. איך אפשר? מה זה אם אתה רוצה, אתה יכול? מה זה לאבד איזה 5 שקל או משהו? זה אבד חיים. אומר הפני יהושע, זה כל כך חמור. אז אנחנו חייבים לברר מה כל כך חמור פה. ודווקא נביא לכם מדרש שאולי זה ייראה לא מובן למה זה חמור. בסדר? אז יופי, אז השארתי זמן והיה חשוב לי שנראה את המקור האחרון בדף בנחת לאט. בסדר? בטח אתם גם מכירים את הסיפור. בסדר? מראו כבר הווה אניה בשביבותה. מכירים את הסיפור הזה? עוד מעט אולי תתחילו להכיר. היה למראו כבר אני בשכונה.
דאבי רגיל, כל יום עד דש שלי, ארבע זוזה בצינור ודש. היה מה שנקרא מחליק פנימה, איזה מעטפה, אני אין לו מושג מי נותן. בסתר. נכון? גדול צדקה שהיא בסתר. יום אחד. אמר, איזה איך זה מנק אביד בי האוטיבות. אני רוצה ללכת לראות מי עושה לי את כל הטובה הזאת. שנים, שנים, מעטפות נכנסות. אני אעשה איזה מערב, אלך לבדוק מי מדובר. אהו יומה נהג אלה למרופה לבי מדרשה. את ידביתו בהדיה, כיוון דחזיו דקמאסי לדלשה נפק בטריו. זאת אומרת, פעם אחת הוא קצת התעכב וכו'. בא לשים את הזה, ראו ש... כשהוא בא לראות אותם, מה הם עשו? התחילו? רהוט מקמה. התחילו? לברוח. שלא ידעו מי זה. אלי לאתונה דאו גרוף הנור. הכניסו לתוך? תנור. מזכיר את? תמר. הווה כמיקנן קרה דמרוק, ומרוק כבר מתחיל להרגיש את הרגליים שלו, מה? בוערות. אמרה לדביתו, אשתו מה אומרת? שקול קרח וטיבה קרח. שים את הרגליים שלך על הרגליים שלי, שאני לא נשרף. מעניין. חלש דעתה? מה ירגיש מהרוקבה? מה זה? מה, אשתי יותר... בסדר, אשתי שתי אנשים שלנו תמיד יותר גדולות מאיתנו, אבל פה לא הבין, רגע, גם אני עושה חסד. גם היא עושה חסד. החסד שהוא היה עושה, היה... מה הוביל אותם למצב הזה של נמצאים באש? שאותו אני בא לראות מיהם שנותנים את הצדקה, והשם זיהו את זה, מה הם עשו? רצו וברחו, נכנסו לשוק, כדי שלא ימצאו אותם, כי הוא רץ אחריהם, קפצו לתוך איזה תנור, ככה ש... כדי שלא יגלה אותם. שלא יגלה אותם. מבינים? ואז הוא אומר לי, שים את הרגליים שלך על הרגליים שלי. חלש דעתי, הוא מרגיש בזה. למה אשתי זוכה ואני לא? כן? הצדקה שמרו כבר היה עושה זה לשים בסתר. מה הייתה אשתו עושה? יפה, מביאה אוכל בבית. וסונתי, ידעו. אמרה לי, אנא שכיחנה בגבי דביתה ומקר ואהנה. מה יקו להי? כן, מה אני? למה לי יש את הזכות? כי אצלי מה מצוי, מה שכיח אצלי? מתן. המתן. כל הזמן נכנסים, מקבלים אצלי באופן תמידי. אוכל. דאמר מר זוטה ברטולי אמרה, ואמרה, אמר רבונה ברביז דאמר רבי... סלח חסידה? ואמרה, אמר בי יוחם משום רשבי. עוד פעם, נוח לו אדם שימסור עצמו לתוך כבשן האש, והילדים פני חברו, מפה לומדים. ולא מתאמר. אה? ולא מתאמר. ולא מתאמר אבל. אבל אני שואל אתכם, שאלה כל כך חשובה שאנחנו צריכים לעניין. מה, ככה באמת צריך? עד כדי כך שאני לא יראה אותך? ולמה החסד של אשתו? שמה היא עושה? הכינה אוכל. הכינה אוכל, כל הזמן עוברים בבית וכו'. זכות יותר? גדולה. מה אתם אומרים? עכשיו התור שלך. מה זה מלמד אותנו העניין של הלבנת פנים? הלבנת פנים זה שם את הבן אדם במקום מאוד, כאילו, מאוד לא, לא נוח. נכון. כאילו, המצב הזה, למשל, במקרה פה, זה שם אותו במצב מאוד לא נוח. מי? את הבחור, את הבן אדם, אוקיי. את העני. נכון. את העני, כי כל הזמן הוא כביכול חי על מישהו אחר. הוא... התפרנס ממישהו אחר. והוא גם אף פעם לא, לא, כאילו, הוא אף פעם לא באמת חשב על זה, ורק עכשיו הוא כאילו חשב על זה. רק עכשיו הוא חשב על זה. מי חשב על זה? אני. אוקיי. הוא אף פעם לא חשב, אז הוא כנראה רצה להגיד תודה. כי הוא הרגיש לא נעים. נכון. אז הם לא רצו לגרום לו להרגיש עוד יותר לא נעים, על זה שהוא עד עכשיו לא ביקש תודה. אז אתה מסביר למה באמת צריך עד כדי כך, אפילו שלא יגלה מי זה. לא יודע אם זו הסיבה, לא יודע אם זו הסיבה. כובס, נכנס לתוך ה... לא בטוח שזה, לא יודע אם זו הסיבה, אין לי סיבה. התנור החם. ומה אשתו? ומה היא זוכה ליותר? זה השקעה כבר. מה השקעה? זה היה להראות את ה... כאילו, עמלתי. זה לא רק הבאתי את הכסף, לקחתי את הכסף, נכון. הלכתי לקנות, הכנתי, חשבתי יא. עליך, עמדתי... ומה עוד?
כתוב כאן, אולי זה בארמית, אנא שכיחנו בגרד ביתי, ומקרבה ענית. היא נותנת בגילות אני. לא דווקא מחזיר בתשובה, אלא עצם ה... קירוב. נתנת בגילוי פנים. מה אתה אומר? נתנת בגילוי פנים. הגילוי פנים. כשאדם גם בא ועושה חסד, ודאי שגם מתן בסתר זה ודאי. לא, אבל בגילוי פנים דווקא כבר ששמע... אה, זה לא מתבייש. שהיא לא נשרפה מתוך הבושה הזאת, כי בעצם היא לא תבייש אותו, כי זה כבר היה ידוע. יפה מאוד. יפה מאוד. זה הנקודה. זה הנקודה. וזה דבר יפה. הלבנת פנים זה משהו שגורם לאדם להרגיש זר. זר. רחוק. נכון? ואתה בוא ועוד מנפח את זה וכולם יודעים את זה. פה אשתו של מרוקווה מכניסה הביתה. אנשים מה מרגישים? בבית. בבית! דביתן! מרגישים בבית, מרגישים את ההשקעה, את הקרבה. את הפנים. יש פה הלבנת פנים? לא. יש פה חברות, יש פה שותפות. יש חשיבות גדולה על איך אדם עושה את מה שהוא עושה. גם כשלפעמים אתה עושה את הצדקה, עושה את החסד, יש עניין גדול שאדם ירגיש בנוח. אולי לא סתם, חז"ל באו ואמרו, אולי זה רעיון שאפשר אולי לומר אותו. כתוב נוח לו לאדם שיפיל את עצמו. למה המילה נוח? מה זה נוח? לא קשה, קל. אה? לא קשה, קל. לא קשה, קל. אוקיי, זה גם נוח. כי האדם צריך להיות נוח כשהוא מסביר לו פנים ומוכיח אותו. נכון. לגרום לא להרגיש בנוח. נכון, אז אולי... מה זה הביטוי? נינוח. רגוע. רגוע. מה עוד? מרגיש במקום. אדם בא לבית של מישהו. יש פעמים שהוא מרגיש... מרגיש כאילו בבית. יפה, מה הכוונה? אם אתה מרגיש בבית, מה זה אומר שאתה נינוח עכשיו? אתה מתבייש, אין לך בושה. אתה בעל ערך. וממילא אתה לא מרגיש? מבויש. לצערי, אני, חז"ל, אפילו אומרים, אני נחשב כמת. לא תמיד בגלל שאני הוא בדיוק מת. יש הרבה עניים שהיו גדולי ישראל. אבל אמרנו, הם נחשבים כמת, איך היו גדולי ישראל? זה מסביר, אם אתה... איך שרב קוק מדבר בגירת תקנה. שמה? הדרת גאונו. הרב קוק בגירת תקנה. שעם ישראל, כשהם עניים... כשהוא כותב על הדור, על הרב, איך הוא אומר? בגרת הקנה. כן. תת חיפה, לא? אה? איך הוא אומר? חיפה, אז לזכור משהו. לא, כשהוא כותב, כשהוא פונה אליו במכתב, א' כל, הוא קודם כל פונה אליו בקרים. כן. בכבוד. בכבוד רב, וכן. אה, זה מה שאתה מתכוון, כן? גם מישהו שאתה חולק עליו, רוצה להעיר לו. הוא כבר מתייחס עליו גדול הדור. השבר הוא שאין תחושה. זה גדול הגאון. נכון. פסקה שלמה כאילו. נכון. וזה בדיוק הנקודה. הכשל, הקושי, הוא כשאין תחושת כבוד. אין תחושת כבוד. כשאתה מסוגל לבייש מישהו, זה לרמוס אותו. למחוק אותו ברבים. מה אתה בעצם אומר? שהבן אדם הזה מה הוא? שווה ערך? אין לו שום ערך. זה לא פשוט. ודאי כשאדם אומר, רגע, ואם פתאום היו הופכים אותי לכזה חוסר שווה ערך, אם הייתי מבין מה עשיתי לו, פתאום מה אתה אומר? וואו, היה צריך לשרוף אותי. אין לי שום ערך אם אני מסוגל ככה למחוק את הערך של מישהו אחר. ולכן עד כדי כך, מרוקווה, הוא נותן בסתר. אם הוא יראה שזה אני, למה מרוקווה בורח? בשבילו? בשביל מי מרוקווה בורח? אני. בשביל האני הוא בורח. אתם מבינים? שזה נכון, זה מעלה בפני עצמה. מרוקווה בורח, ממש בורח לתוך תנור. הכל זה לא לטובת עצמו. לטובת האני. כדי שאני אשאר לו הערך, כי אני עלול להתבייש.
הוא הרגיש לא מוערך או משהו. אפשר לשאול שאלה? כן. לא הבנתי למה בכלל אני רץ אחריו. לא יודע, אם נגיד בסדר, כן. לא הייתי לך לחפש. שאלה טובה, שאלה. אני לא יודע, יש לך רעיון? סקרנותו של האני. מאוד מסקרן לדעת מי מכניס את זה כל הזמן. כן, אבל הוא אומר, אבל אתה תתבייש מזה, אז למה לך... כנראה שהוא לא כזה מתבייש בזה, אבל הם, איך הם ראו את זה? זה עניין שלהם, הם בחרו לברוח. טוב. אבל תראו איזה דבר יפה, מה הוא כבר רץ ולא חושב בכלל על עצמו. הוא לגמרי חושב על האני. ותראו איזה יופי, זה מדרגה כנראה א', מדרגה עוד יותר גדולה, אשתו. שבאמת נותנת ערך לאנשים שמולה. עד שהם לא מרגישים בכלל, אולי עניים, בושה. או לא מרגישים שום בושה. בושה בעצם. וממילא לא מרגישים את העניות שלהם. אתם יודעים, יש הרבה גדולי ישראל, התחלתי להגיד לכם. יש רב זושה, כל מיני גדולי ישראל. כן, על רב זושה אתם בטח מכירים את הסיפור המפורסם. כן, היה עני גדול, עני מרות. אבל היה כזה בעל ערך עצום. כולם למדו ממנו. כך הוא בחר דרך חיים כזאת. ואז היו באים תמיד לשאול, היה שאלה שעלתה בבית המדרש, כן? כיצד יכול להיות שאדם צריך לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה? אה? כן? אבל הבן אדם הזה חי כל הזמן בציפייה לטוב, אז איך אתה יכול... כאילו, לא זה קל לנו. מי, אני אתה מדבר? על רב זושה. אוקיי, ואז מה? אפילו הבית שלו, הוא לא רצה לבנות אותו, כלומר שהוא יעלה לארץ ישראל, רק שם... נכון, כל הזמן הציפייה שלו לארץ ישראל, נכון, זה התפיסה שלו. לא כאילו ליהנות מהעולם הזה, כי הוא חי בעולם אחר. מבחינתו זה לא פה שהוא רוצה להקים. נכון, ולכן תראו, כששאלו את השאלה, כן, סליחה? ולכן הוא גם לא השאיר כתבים, כאילו, כי הוא אמר... נכון, נכון. אתה ממש מכיר את דמותו? זה באמת מתפיסת עולם? זה תפיסת עולם שלו, זה לא סכן. זה לא סתמי מעשה חכמים, זה ממש עולם שלם. אבל תראו במה מתבטא העולם השלם. אז שהיו שואלים בבית מדרש, כיצד יכול לברך על הרעה? אתם יודעים מה, באמת, לכו לרב זושה. הלכו לרב זושה, שואלים את רב זושה. כיצד מברכים על הרעה וכו'? הוא אומר, האמת שאני לא יודע. אף פעם לא נתקלתי בסיטואציה. אף פעם לא היה לי רע. אני לא יודע מה זה רע, אני יודע רק מה זה. טוב. מה זה, משחק פסיכולוגי? מה אתם אומרים? זה באמת תפיסת עולם, באיזה מודעות אתה... ודאי, אנחנו בני אדם, אני לא במדרגה של רב זושה. אבל זה איזה משהו שאדם מבין שיש ערך טוב לכל מציאות בחיים, לכל אדם. ואם אתה רואה את הערך הטוב שבכל אדם, איך אתה יכול? לפגוע בו. לא רק לפגוע בו, פה להלבין פני חברו ברבים, מה אנחנו מבינים? אתה יודע מה אתה עושה לבן אדם? אני... למה כל כך קל לנו להבין? כי אולי בטעות אנחנו גם נזכרים באיזו סיטואציה שבטעות מישהו עשה את זה לנו. ואז אנחנו אומרים, וואו, נוח לו לאדם. אני מבין למה זה נוח. גרמתי למישהו כל כך אי נוחות, אי ערך, אי כלום. עד שכשאני חוויתי את הדבר הזה, היה ראוי שימחקו גם אותי. אז נכון, אז אולי באמת בהנחה, אנחנו לא דורשים ממישהו לזרוק את עצמו חס וחלילה לתוך כבשן נפש. אבל חזן האלה הם כל כך חשוב להבין שערך האדם הוא כל כך גדול. והערך הכי גדול הוא לא רק לתת בסתר, שזה מדרגה, מרו כבר. ואז גם לדאוג שלא ידע וכו'. יש ערך עוד יותר גדול פשוט במקום להלבין פני חברו ברבים, אלא להאיר פני חברו ברבים. על ידי הכנסה לבית, נכון? וקרבה, וחברות וכו'. זה באופן אקטיבי מה שנקרא. זה ככה מצווה גדולה, כן. אפשר להבין גם למה לא גזרו על זה שיקפוץ לכבשן האש, כי זה לא כמו גילוי עריות ועבודה זרה ושפיכות דמים, ששם יכולים להיווצר מצבים שאתה תהיה מאולץ, או לבחור בזה, או לחרף את נפשך.
אבל אף פעם אתה, כאילו, ככה אני מבין. אני לא רואה בן אדם שעומד, או עומד בפני הבחירה הזאת. אז לכן ממילא גם לא יחייבו, אבל באמת נוח לו. כמו המאיר לי באיזשהו מקום, למה זה דרך צחות? כן. כי זה לא באמת סיטואציה מעשית. זה לא מעשי, בדיוק. לא יצפו ממישהו עכשיו לך קפוץ אליך, תמצא תנור לקפוץ אליו. כן, לא, גם הוא לא יעמוד במצב הזה של, אך שתעליב אותו, תפגע בו, תלבין את פני חברך, או שת... זה לא, זה בדרך כלל לא קורה. נכון. כאילו אולי, אולי יגיד רבנו יונה, כשקורה מציאות כזאת, יפה, אבל בסדר. כנראה שכוונת חכמים ודאי למעשה, הוא שנהיה מאוד מאוד רגישים. רגישים. זה איסור לא קל. ולכן אולי באמת זה איסור בעל מדרגה מסוים. בעל מדרגה. ולכן אומרים לך, תראה, מן הדין אולי, וואלה, היה ראוי שתמות. היה ראוי שתיהרג ואל יעבור. כך אומר התוספות. אם זה היה כתוב במפורש בתורה, גם היו דורשים מעם ישראל למות. לא יודע מה אנשים היו עושים. באמת, שאלה טובה. זה נפל על פאול טכני, כי כנראה זה איזו שאיפה באמת גבוהה, אבל השאיפה נשארת. מה הכוונה? ההד, הפנימיות של המצווה, צריכה להיזכר בנו, להבין כמה זה חשוב. כמה חשוב ערך האדם. איך אתה ניגש לאדם. איך אתה נותן לאדם, כמו אשתו של מרו כבר. לא לתת לאנשים להרגיש מסכנים, חסרים, סוג ד', כל מיני ביטויים כאלה. חשוב שכולנו נרגיש בעלי ערך. בסדר? ברוך השם. חזק וברוך. ברוך השם. שלום.